עכשיו אנחנו נמצאים בתוך הדירה. הדירה נמצאת בקומה שנייה, יש לדירה 2.5 חדרים שפרוסים על 70 מטר עבור הנטו. כאן אפשר לראות את הסלון, הסלון הוא גם מואר, גם מרווח, יש פה הרבה מקום, גם לפינת אוכל שנמצאת פה בצד. בצד השני אנחנו יכולים לראות שהמטבח ממוקם כאן, בצמוד למטבח. אפשר לראות כאן חצי חדר, אפשר לשחק איתו, אפשר גם להפוך אותו לחדר ילדים, גם לחדר עבודה. לחצי חדר יש חלון משלו, יש כיוון אוויר. אם רוצים אפשר להפוך את הדירה של 70 מטר מ2.5 חדרים ל3 חדרים בקלות. גם החלוקה של החדרים היא חלוקה מאוד נכונה מבחינת החדר שינה והסלון שלא נמצאים בצמוד אחד לשני. כאן אפשר לראות את חדר השינה. חדר השינה גם יש לו 2 כיווני אוויר, הוא מאוד מואר, מאוד מרווח. אפשר לראות שיש פה מקום גם למיטה, גם לשידות וגם לארון מאוד גדול. כל מי שמעוניין לראות את הדירה, אני כמובן מאוד אשמח להראות. בהצלחה.